שלום, שמי אנטון, ולפני חודשיים אני חזרתי מאוסטרליה, טיול ארוך, 8 שנים, ובגלל זה העברית שלי לא כל כך טובה. I am much better in English. אבל הסיפור הוא שכשהייתי באוסטרליה התחלתי להתאמן בפרקור עם קבוצה של אנשים, והתאמנתי 2 שנתיים, ואני ברמה בינונית. בהתחלה חשבתי שאני ברמה גבוהה, אבל למדתי שהייתי ברמה נמוכה מאוד, ואז למדתי מאפס. כן, אז עכשיו אני בישראל, ואני מחפש קבוצה אחרת של אנשים שאני יכול להתאמן איתה. אפשר להתאמן בעצמי, אבל זה לא אותו דבר. אני מקווה שאתם מבינים למה. כן, אני בכושר גופני לא הכי טוב, אבל אני משתדל להתאמן כל יום. אז אני בעצמי גר בפתח תקווה, אבל כל אזור במרכז הוא טוב, גוש דן וכל זה. אז זהו, אני מקווה שאם אתם רואים את הוידאו הזה ואתם, או אתה, או את, מתאמנים פרקור בעצמכם או בקבוצה ואין לכם בעיה להוסיף אותי. זה לא חייב להיות ברחוב, זה יכול להיות בעולם התעמלות, משלמים כסף, זה בסדר. זה יכול להיות, כן, בחוף, ברחוב, לא משנה איפה, ממש לא משנה. העיקר שאני יכול ללמוד מאנשים אישית, והם יכולים ללמוד איתי, אולי, נקווה. ו... וזהו, אז תשלחו לי הודעה, כן. פתח תקווה או אזור המרכז.